מקצה מספר 1 למקומות. בהצלחה. מקצה מספר 1, אלה שאמורים לרוץ לאט מ9 דקות, מסיים יונתן הלוי. 8 דקות, 34, 35. יונתן הלוי ראשון, 8:40, 8:40 יונתן ראשון, ג'ניה שני. ג'ניה מסיים מקום שני. עוד סיבוב אחד. 9-0, 9-0. ניר מסיים. ניר 9 דקות, 9-10. גביש 9-14. אילי, לזכור את התוצאות, לזכור את המיקום. אתה אומר להם מיקום גם, ערן? מיקום. אילי חמישי, 31. עמוס 39. רק מיקום. דין 9:55. דין מקום שביעי, זנק עכשיו אז. מקצה מספר. קדימה. איתי 10:27, 10:28, 10:29. קרין. נופר 10:36, 10, מקום עשירי. עדן 10:41, 10:41 עדן. יותם 10:49. פז חזק, ציפי חזק. פז 11 דקות, 0:5. 11:12. מקצה מספר 2. ההזנקה תהיה למקומות ושריקה. למקומות. בהצלחה. סיום מקצה מספר 2, ולנטין, אלון וגלעד. שלישייה הראשונה. צרפתי תפוס עובד, אותו! קדימה. הלו ולנטין, פיניש. צרפת, אלוף ישראל ב-60 מטר. על הצ'ק נוריס. חזק. על הגל, קדימה. גלעד עוקף את צרפתי. כן. ולנטין, 7 דקות, 7:48, 7:50, 51 גלעד, זמר, 55, 7:55, 8 דקות, 8. על הקום! חזק עד הסוף. 8 דקות, 26. נועה 8 דקות 34, איתמר 8:35, אלעד 8:36, ניצן 8:40, דפנה 8:41, בכור 8:43, עובד 9:08. מקצה מספר 3, זה המקצה המהיר שיורד את 7.5, הזנקה תהיה למקומות ושריקה. למקומות. בהצלחה. רון מסיים ראשון, 6 דקות, 17 שניות. חזק! מנסור מסיים שני, 6 דקות, 28, 6:29. ערן, 6:34. חזק, חזק! סער.
6:45, סער. אורי, חזק. 6 דקות, 53, 54, 55. אורי מסיים. 6:56. לוטטי. לוטטי 7 דקות. לוטטי 7:7. דור. חזק. דור 7:12. טל. טל 7:19. טל. יואב 7:23. נועם 7:26. 7:27. רז חזק. חזק. הלאה רז. חזק חזק. 7 דקות 39.